קוראים לי עדן אוריון. אני גר בגליל במקום שנקרא קורנית. אני אוהב לחלום ועוד יותר מכך משתדל להגשים את החלומות שלי. אני מאמין שלכל אדם יש זכות ליהנות מהשמיים, מיופיים של גרמי השמיים, ממורכבות תנועתם ומכל הקסם הזה שנקרא אסטרונומיה. כדי לאפשר את ההנאה מהקסם הזה, קיימתי בשנים האחרונות עשרות רבות של תצפיות אסטרונומיות ציבוריות בכל הארץ. אלפי אנשים, מקטנים ועד גדולים, עומדים בשקט בתור וצופים אחד אחר השנייה במכתשים שעל הירח, בירחים שעל צדק, טבעות שבתאי ועד הרפיליות וגלקסיות רחוקות. את התצפיות הציבוריות הללו שמורידות את השמיים לאנשים אני מבצע באמצעות טלסקופים שאני בונה. בשנים האחרונות בניתי כתריסר טלסקופים. פעילות זו הביאה אותי למקומות ואירועים מרתקים. לפני כשש שנים יצא לי לשפץ ולהחזיר לקשירות את הטלסקופ של אלברט איינשטיין, המדען הדגול, המוצב כעת באוניברסיטה העברית בירושלים. לאחר מכן, בניתי העתק מדויק של הטלסקופ דרכו הציץ גלילאו לפני 400 שנה ויותר, לראשונה עת ראה את המכתשים על הירח, השר של נוגה ואת ארבעת הירחים הגדולים של צדק. בעקבות הפרויקטים הללו קיבלתי הזמנה ממכון ויצמן למדע ברחובות לתכנן ולעצב טלסקופ שנבנה ועוצב בגן המדע במכון. במקביל לפעילויות האסטרונומיות למדתי אמנות באוניברסיטת חיפה והצטרפתי לקבוצת אומנים והגענו להציג במקומות שונים בארץ כולל השתתפות בתערוכה גדולה במוזיאון חיפה. לפני כשנתיים הצטרפתי לפעילות של קהילת ברנינגמן בישראל, הקהילה נקראת מידברן. קהילת מידברן מהווה את הסניף האזורי של קהילת ברנינגמן העולמית. ברנינגמן הוא אירוע גדול מאוד הנערך מדי שנה במדבר הסלע השחור במדינת נבדה שבארצות הברית. באירוע זה נבנית עיר זמנית המושתתת על 10 עקרונות חברתיים, תרבותיים וסביבתיים. בעיר נבנים מיצבי ומיצגי אומנות רבים בקנה מידה גדול מאוד. אירוע מידברן הראשון, האירוע האזורי המקומי נערך בתחילת יוני 2014, והשתתפו בו כ-3,000 בני אדם. גם באירוע זה נבנתה עיר זמנית המושתתת על אותן 10 עקרונות, והיו בו מיצגים ומיצבי אומנות לרוב. באירוע של 2014 הצגתי מיצב אומנות משלי שנקרא האסירים. זהו זויטרופ, מעין מתקן אנימציה קדום בקנה מידה בינוני, הבנוי כקרוסלה שניתנת לסיבוב בידי הצופים, המסתכלים דרך החרכים השונים. כאשר מסתכלים רואים זברות מהלכות. בנוסף לזויטרופ בניתי גם קליידוסקופ גדול, דרכו יכלו המבקרים לחוות חוויות צבעוניות מרהיבות. כמו כן, הבאתי את אחד הטלסקופים שבניתי, ומדי לילה הראיתי לבאי העיר את הירח ומכתשיו, טבעות שבתאי ועוד. אירוע מידברן הקרוב יערך לקראת סוף מאי 2015. באירוע זה יש בכוונתי לממש חלום ותיק שלי, מצפה כוכבים אמיתי. מבנה בעל קירות ובעל כיפה מסתובבת. המצפה שיבנה כמיצב אומנות ישמש בלילות כמצפה כוכבים, ובבקרים יוקרנו על תקרתו הכמורה תצוגות פלנטריום מלוות במוזיקה. התנעתי את הפרויקט לפני כחודש והספקתי כבר להקים את הכיפה. הקמת פרויקט שכזה דורשת מעבר ליכולות טכניות גם משאבים כספיים מסוימים. אתם מוזמנים להשתתף. אתם יכולים להשתתף בהגשמת החלום. התרומות שלכם יאפשרו את ההקמה או רכישת הציוד הדרוש להפעלת המצפה. התורמים יתוגמלו בצורות שונות בהתאם לגודל התרומה כמפורט באתר. אולם הדבר הגדול באמת הוא הידיעה כי השתתפתם בפרויקט מלהיב שנועד להביא את השמיים לכל. אשמח להשתתפותכם בפרויקט, בין אם בתרומה ובין אם בשיתוף והפצת הרעיון, למען נוכל לממש אותו בצורה הטובה ביותר. תודה שצפיתם, מקווה שנהנתם, ממליץ לכם לתרום. יאללה ביי.